רגע, אני קופץ לבד. לא. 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 לא לבד, בוא. בוא, זה עמוק. זה עמוק. זה מטר וחצי בערך עומק. פתאום הוא נפל לבריכה וזה בום! כמו צונאמי. למה השותף שלך יצא מוסט? איזה חור! הבעיה שדורון קפץ, הוא לא יודע שאי אפשר לצאת משם. טוב, יאללה, בוא, בוא. קרלי, כפרה, ג'ובאני, נו. אין קרלי. דורון, מילה. דורון. איזה חור! איפה אתה הולך? איפה אתה הולך? מה יהיה עכשיו? אין, חייב למות. חייב למות. תראה, תראה מה הוא עושה. תראה, תראה. אחי, הוא דג אותו. דג אותו. תפתח עוד. זה בא ארוך. מה, אני קריש? היחסים של ג'ובאני ודורון זה משהו שצריך לדבר על זה. אם אני מביץ לו, הוא אוהב את זה. וגם אני אוהב לתת לו כמה.